ki imatze halal ba adama, asher yawe eloecha noten lecha lerishtach, nofel basade, lo noda mi hikahu, ki imatze halal ba adama, asher yawe eloecha noten lecha lerishtach, nofel basade, lo noda mi hikahu. Veyatzu skenecha veshoftecha ומדדו אל הערים אשר סביבות החלל. ויצאו זקניך ושופטיך ומדדו אל הערים אשר סביבות החלל. והיה העיר הקרובה אל החלל, ולקחו זקני העיר ההיא עגלת בקר אשר לא עובד בה, אשר לא משכה בעול. והיה העיר הקרובה אל החלל, ולקחו זקני העיר ההיא עגלת בקר, אשר לא עובד בה, אשר לא משכה בעול. והורידו זקני העיר ההיא את העגלה אל נחל איתן, אשר לא יאבד בו ולא יזרע, וערפו שם את העגלה בנחל. והורידו זקני העיר ההיא את העגלה אל נחל איתן, אשר לא יאבד בו ולא יזרע, וערפו שם את העגלה בנחל. וניגשו הכהנים בני לוי, כי בם בחר יהוה אלוהיך לשרתו, ולברך בשם יהוה, ועל פיהם יהיה כל ריב וכל נגה. וניגשו הכהנים בני לוי, כי בם בחר יהוה אלוהיך לשרתו, ולברך בשם יהוה, ועל פיהם יהיה כל ריב וכל נגה. וכל זקני העיר ההיא, הקרובים אל החלל, ירחצו את ידיהם על העגלה הערופה בנחל. וכל זקני העיר ההיא, הקרובים אל החלל, ירחצו את ידיהם על העגלה הערופה בנחל. וענו ואמרו, ידינו לא שפכו את הדם הזה, ועינינו לא ראו. וענו ואמרו, ידינו לא שפכו את הדם הזה, ועינינו לא ראו. כפר לעמך ישראל, אשר פדית יהוה, ואל תיתן דם נקי, בקרב עמך ישראל, ונכפר להם הדם. כפר לעמך ישראל, אשר פדית יהוה, ואל תיתן דם נקי בקרב עמך ישראל, ונכפר להם הדם. ואתה תבער הדם הנקי מקרבך, כי תעשה הישר בעיני יהוה. ואתה תבער הדם הנקי מקרבך, כי תעשה הישר בעיני יהוה. כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו יהוה אלוהיך בידיך, ושבית שביו. כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו יהוה אלוהיך בידיך, ושבית שביו. וראית בשביה אשת יפת תואר, וחשכת בה. ולקחת לך לאישה. וראית בשביה אשת יפת תואר, וחשכת בה, ולקחת לך לאישה. והבאת אל תוך ביתך, וגילך את ראשה, ועשת את ציפורניה. והבאת אל תוך ביתך, וגילך את ראשה, ועשת את ציפורניה. והסירה את שמלת שביה מעליה, וישבה בביתך, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, ואחר כן תבוא אליה, ועלתה, והייתה לך לאישה. והסירה את שמלת שביה מעליה, וישבה בביתך, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים,
ואחר כן תבוא אליה, ובעלתה והייתה לך לאישה. והיה אם לא חפשת בה, ושלחת לנפשה, ומחור לא תמכרנה בכסף, לא תתמר בה, תחת אשר עיניתה. והיה אם לא חפשת בה, ושלחת לנפשה, ומחור לא תמכרנה בכסף, לא תתמר בה, תחת אשר עיניתה. כי תהיינה לאיש שתי נשים, אחת אהובה ואחת שנואה, וילדו לו בנים, האהובה והשנואה, והיה הבן הבכור לשניאה. כי תהיינה לאיש שתי נשים, אחת אהובה ואחת שנואה, וילדו לו בנים, האהובה והשנואה, והיה הבן הבכור לשניאה. והיה ביום הנחילו את בניו, את אשר יהיה לו, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנואה הבכור. והיה ביום הנחילו את בניו, את אשר יהיה לו, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנואה הבכור. כי את הבכור בן השנואה יכיר, לתת לו פישניים בכל אשר ימצא לו, כי הוא ראשית עונו, לא משפט הבכורה. כי את הבכור בן השנואה יכיר, לתת לו פישניים בכל אשר ימצא לו, כי הוא ראשית עונו, לא משפט הבכורה. כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. ותפסו בו אביו ואמו, והוציאו אותו אל זקני עירו, ואל שער מקומו. ותפסו בו אביו ואמו, והוציאו אותו אל זקני עירו, ואל שער מקומו. ואמרו אל זקני עירו, בינינו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסובה. ואמרו אל זקני עירו, בינינו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסובה. ורגמוהו כל אנשי עירו, ואבנים ומת. וביארת הרע מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו. ורגמוהו כל אנשי עירו, ואבנים ומת. וביארת הרע מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו. וכי יהיה ואיש, חטא משפט מוות והומת, ותלית אותו על עץ, וכי יהיה ואיש חטא משפט מוות והומת, ותלית אותו על עץ. לא תלין נבלתו על העץ, כי קבור תקברנו ביום ההוא, כי כללת אלוהים תלוי, ולא תטמא את אדמתך, אשר יהוה אלוהיך נותן לך נחלה. לא תלין נבלתו על העץ, כי קבור תקברנו ביום ההוא, כי כללת אלוהים תלוי, ולא תטמא את אדמתך, אשר יהוה אלוהיך נותן לך נחלה.